אתה שואל למה אני פעיל בשוברים שתיקה, אני חושב ש... כאילו, כשאני שאלתי את עצמי למה, אם להצטרף לשוברים שתיקה, אם להיות פעיל בשוברים שתיקה, אז נזכרתי במקרה שהיה לי עם החיילים שלי, אני הייתי סמל צוות צעיר, וחודשיים בתוך הטירונות של החיילים שלי, הם קוראים לי לשיחת סמל, ואומרים לי, אני הסמל, אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים להפסיק להיות קרביים, רוצים לעזוב את היחידה, אנחנו חושבים ש... להחזיק נשק ולהיות לוחם, זה לא הדרך להביא לעתיד טוב יותר מדינת ישראל, כל מיני דברים כאלה. עכשיו אני בתור סמל הייתי גם מאוד גאה, וגם ככה היה לי איזה יופי, שיחת חינוך. ואמרתי להם, חבר'ה, דווקא בגלל שאתם מרגישים ככה, ודווקא בגלל שאתם, דווקא בגלל שאתם מודעים, דווקא בגלל שאתם מוסריים, אז אתם אלה שצריכים ללכת לעשות את העבודה הזאת, אתם עולים ליחידה הכי מוסרית בצה"ל, אנחנו, כשאנחנו יוצאים מבית, אנחנו מנקים אחרינו, כשאנחנו נכנסים לבית, אז אנחנו עם סוכריות בכיסים, תדעו לכם שיש יחידות שנכנסות ומורחות קקי ודברים כאלה, אתם לא תהיו כאלה, דווקא בגלל שאתם כאלה, גם דווקא בגלל שאתם מודעים, אתם אלה שצריכים לעשות את זה. ואני זוכר שבו בזמן שאני מספר להם את זה, אז אני אומר לעצמי, וואלה, באמת, כאילו כן, ניקינו אחרינו פעם אחת עם מטטה, ואני זוכר את עצמי אומר לעצמי, אבל אי אפשר. ואני אומר, כאילו, פה בזמן שאני מספר להם את זה, מה שאני חושב לעצמי, זה בעצם זה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי להיכנס ל-4-5 בתים בלילה במשך שבועיים, או במשך 4 חודשים, או במשך לא יודע כמה זמן, ולהשאיר נקי. ואי אפשר להיכנס ל-4-5 בתים בלילה, לעשות חיפוש ולהשאיר את הבית לא שבור. פשוט אי אפשר, גם אם אתה רוצה, אתה לא יכול. וזה גם לא משנה. אם נכנסת לבית ועשית אלמנת קש, אז במשך שבועיים, במשך חודש, אנשים האלה או לא בבית, או אסור להם להביא אורחים, או שהם בחדר אחד וצריכים לבקש רשות להשתין. ואז הבנתי, כאילו, כמובן שאז הדחקתי את זה. זה גם לא משהו שאתה תגיד ללוחמים שלך, וזה גם משהו שאתה לא יכול לחיות איתו בתור לוחם. פשוט אמרתי, אנחנו נמשיך, כאילו, אמרתי גם לעצמי, אני אמשיך לעשות את המקסימום, אני אמשיך להיות לעשות את המקסימום. אני חושב שכשקראתי את העדויות של שוברים שתיקה ושהצטרפתי לסיורים שוברים שתיקה, הבנתי שהמקסימום הזה לא עוזר ולא עושה כלום. זאת אומרת, לא עוזר פה לשום צד. הבנתי שקשה לי מאוד לחיות עם מה שאנחנו עושים לפלסטינים. פשוט קשה לי, שני דברים, גם קשה לי לחיות עם זה שזה קורה וקשה לי לחיות עם זה שאחראי על זה. והבנתי עד כמה אם אני לא הייתי מודע לדברים האלה, כי הדברים האלה ראיתי אותם סיפור, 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 ולא ראיתי את זה בתור תמונה כללית. הבנתי עד כמה בדרך החברה הישראלית לא מודעת. ונראה לי מה ששוברים שתיקה עושים, ומה שאני היום רוצה לעשות, זה לקחת את הסיפורים, סיפורים, סיפורים, ולהראות את התמונה הגדולה הזאת, את התרבות שהשתרשה, את התרבות שאנחנו בעצם מחויבים לה כדי לשלוט באוכלוסייה פלסטינית. אתה לא יכול, אי אפשר לעשות את זה יפה. ואני חושב שחברה הישראלית צריכה להבין מה היא עושה, אין לה מושג מה היא עושה, אין לה מושג, אין לנו מושג מה קורה בשטחים.